ערב טוב לכולם. שלום. ערב טוב. ערב טוב. ערב טוב. שלום. ערב טוב טוב, ערב לכולם. רוחל שכחה, זה... לא, רוחלה כתבה שהיא ממתינה, לא? לא. רוחלה בפנים. גם נמצאת. היא בפנים יופי. אוקיי, בוא נראה מי יש לנו פה. יש לנו את טובה, יש לנו את דבי, רפי, בילי, חיים, יש חיים, יש רני, יש בניה, איפה אתה? יש, ויחיאל גם יש, ומרגלית. מרגלית אני לא רואה אותה. כן, ישנה. ורחל הרצוג. ומי חסר לי? אירין לא אמרת נדמה לי. אירין נכון, ורוחלה. נשלח. תמיד שוכחים אותי. חסר לנו עוד. מה קרה? אוי. אוי, הנה רחל. אבל איפה מרגלית נעלמה? מרגלית כאן, אירין גם ישנה. היא קטנה, לא רואים אותה. כן. ממש. קל לעלות במשקל. אני בסדר גמור, רק לעלות בכיסא עכשיו, טלי. בדיוק. אי אפשר לעלות את הכיסא יותר. אי אפשר? טוב, רבותיי. חסרים פה, אבל זה מה יש. לא, מי חסר? אז קודם כל ערב טוב עזריאל. לכולם. עזריאל דווקא משהו מחכה. הוא אישר. נכון, איפה הוא? רפי, אתה יכול לראות אם עזריאל מחכה לנו? כי הוא כתב שהוא מחכה. אף אחד לא מחכה פה. אבל עזריאל אמר שהוא מחכה במסדרון, אז אולי תחפש אותו במסדרון. אתם יותר קרובים ממני. רפי, חזרת? מאיפה? לא יודעת, מאיפה שהיית. הוא עוד לא התחיל לנסוע. אתה לפני? הכל עוד לפני, כן. אל תשאלי מה הולך לעשות הילד. מרים הכי טוב לפני, אחרי זה כבר נפילה. אבל אני דווקא כתבתי לרפי והוא לא ענה לי, אז חשבתי שהוא לא פה. הנה גם רוחלה פה. אני מזמן פה. רוחלה מזמן. אני פה. אבל באמת איפה מרים דוד? רוחלה בתאילנד. רוחלה בתאילנד בוא עם האש. תיכנס, כולם בפנים. בקיימן איילנד. עוד מעט תהיה צונאמי. הנה רפי נמצא פה ואומר שאף אחד לא נראה את מה שממתין. אף אחד לא דופק בדלת? זה מסתובב? רפי, הוא טוען שזה מסתובב אצלו כל הזמן. רפי שומע. אז זה מסתובב, זה לא הגיע אליי. לא הגיע אליו, הוא אומר, תצא, תנסה עוד פעם. תצא וייכנס. זה גם מה שאני עשיתי, כי הרבה זמן הסתובב. תסתובב לו, אז בואו נחכה רגע לעזריאל ונתחיל. דבר מסתובב. הכל בסדר, בילי? אני שרה, מה אכפת לי? תראה, יום שמח היום. מקווה, יהיה שמח שיחזרו. מחר צריך להיות יותר משמח. רפי, תכניס את עזריאל. הוא לא מופיע. אף אחד לא מחכה פה. אולי הוא נכנס, אולי שלחת זום חדש? זה הזום הקבוע? אני שלחתי את הזום לרחל הרצוג לפני כמה דקות. מה זאת אומרת? היא פה גם נמצאת. אני בוואטסאפ. רפי אומר שאף אחד לא מחכה. אולי נכנסת לזום אחר? רפי, כן. אני רוצה שתדבר ישירות עם זה, עם עזריאל. שמוליק שלח עכשיו בוואטסאפ, קישור האחרון. את האחרון בוואטסאפ, תכנס דרך הוואטסאפ האחרון. טובה, את מדברת עם עזריאל? אני טובה מדברת עם עזריאל. אוקיי. רפי, מה אתה אומר? מה שאלת אותי? לא הבנתי. לא, רפי, טובה מדברת עם עזריאל, אז אין טעם שתדבר גם אותך. אז אני מציעה שתתקשר לרפי,
פשוט ישירות, אני רואה שהוא אומר שאתה לא מחכה לו. אין לי הרבה מה לעזור לו, אני לא רואה אותו. הוא לא רואה אלא אותך. אם כן הוא משתמש בזום הלא נכון. אתה כנראה משתמש בזום הלא נכון. כולם פה, יש פה חוות דעת, כל אחד יש לו הסבר אחר. כולם מחכים, כולם שתקו תגידי פתאום. לו שייכנס דרך היומן, דרך הזום של היומן. כן. דרך הלינק של היומן זה הכי טוב. יחיל אומר לא, דרך אבל הזום יש של בוואטסאפ היומן, את אני הזום אומרת דרך המעודכן שאני הוואטסאפ שלחתי. האחרון עכשיו ששמוליק כולם שלח. אותו דבר. ברור שכולם אותו דבר. טוב, אז מה עזריאל? אני טוב. בינתיים סוגרת. אני שולחת לו עוד פעם. הנה רחל שולחת לך שוב. לאן את שולחת לו, רחל? וואטסאפ. לוואטסאפ, היא שולחת לך עכשיו לוואטסאפ אישי. בסדר? טוב. אני אתחיל כרגע קודם כל פרוצדורה, ועד המנהל הקודם שהיה באוגוסט. אני שלחתי לכם אז את הסיכום, לא היו הערות, אז אני מניח שאנחנו מאשרים אותו בהרכב הקודם. זה אחד. שניים, יש לנו פה את טובה ואת חיים, ואין הרבה מילים מה להגיד על ההשתתפות של כולנו באסון, באבל, you name it, אפשר לקרוא לזה בכל מיני צורות. נאחל לכם שמהיום ואילך לא תדעו עוד צער. תודה רבה. וכן, ובואו נלך הלאה. א', היות ולא התכנסנו פה די הרבה זמן, אז צריך ליישר קו, ויש כמה אירועים קרובים. אנחנו נתחיל מכנס הסתיו. מי מדווח עליו? אני מדווח עליו. יאללה. כנס הסתיו מתקיים ב-26/10, הוא בעצם נועד כדי לפתוח את שנת הלימודים, מה שאנחנו קוראים של עמותת דורות ההמשך. אנחנו הזמנו לכנס הזה את חברי העמותה ששילמו דמי חבר לתשפ"ו, ואת כל אלה שנרשמו לבמות. בכנס הסתיו אנחנו בעצם מדברים על הנושא המרכזי, הוא הנושא המרכזי של הבמות, שזה המשפחה היהודית במבחן השואה. הדוברים בכנס הם נעמה גליל שתפתח, שתיתן את ההרצאה הראשונה, אחריה שירי ארליך, אנחנו מתארחים בבית הפלמ"ח, לכן היינו בחינם, לכן היינו גם נתנו מקום לשירי ארליך לדבר, ואז היא מדברת על משפחה יהודית שעברה את השואה, ובסופו של דבר אחד מבניה הפך להיות פלמ"חניק, אז איכשהו קישרנו את הסיפור הזה לנושא, ובסוף האירוע יש לנו הרצאה ארוכה של דוקטור יושקובסקי, שמדבר על השירה היהודית, זאת אומרת שירת המשפחה בעצם היהודית, והוא מביא את הזמרת מרינה יעקובוביץ' שתשיר את השירים, שתשיר את הדוגמאות שהוא מדבר עליהם. זה כל הכנס, אני מקווה מאוד שהכנס יהיה מוצלח, שזה יהיה מעניין. בשנה שעברה ניסינו את הפטנט הזה שעשינו במקום אחד, זאת אומרת, אנשים ישבו במקום אחד ומשם אנחנו עברנו לכל רחבי הארץ, אותו דבר אנחנו נעשה כמובן השנה, בבית הפלמ"ח הם ישבו, לא יודעת אם יש שם יותר מדי אנשים, אבל זה לא כך משנה לי, כי זה מבחינתי לוקיישן, ומשם זה יעבור בצורה היברידית בזום, לכל שאר החברים וכל אלה שצריכים להאזין לזה. יש לנו כאן התמודדות טכנית מיוחדת הפעם, לאור העובדה שליאו נמצא בחוץ לארץ, אנחנו עובדים עכשיו בצורה כזאת, שבעצם באולם יהיה השותף שלו, בחור בשם אילון, שהוא זה שיצלם ויעביר בזום, וגם כמובן יושב על הקונסולה, ויש לנו את ליאו, שאליו אנחנו שולחים את כל המצגות, ואת כל מה שאנחנו צריכים לעלות על המסך, לפי הליינאפ שאני אעשה לו, והוא שולח מן גוגל דרייב לאותו אילון, וככה אנחנו נעבוד. איך אומרים? מקווה שזה יעבוד, אני מאמינה שלא תהיה בעיה. זה הדיווח בעצם. אנחנו כתבנו בתוך המודעה, הוצאנו כבר 2-3 מודעות. אני לא יודעת כמה נרשמו, רפי, אתה יודע? עד כה? שנייה, אני יכול להסתכל, אבל זה מעורבב בין
בין זום ובין... לא חשוב, לא חשוב. זה מבחינתי זה אותו הגיבו דבר. כבר שנייה. נרשמו 101, אבל לדעתי יש יותר רישום זום מאשר באולם. בסדר, אני שוב לא נבהלת מזה, מפני שבאמת אני מתכוונת לצלם אך ורק את הבמה, ולא קהל באולם, כי אנחנו יוצאים מתוך נקודת הנחה שזה לא פשוט לאנשים לבוא לאולם, והאופציה שאנחנו נותנים להם של זום, שאנחנו גם מקליטים אותו, ככה שאנחנו יכולים גם לתת לאנשים שירשמו יותר מאוחר אחרי האירוע הזה, נוכל לתת את ההקלטה של האירוע. אז אנחנו מקווים שבכל זאת, דרך אגב, כל הרישום בתקופת החגים היה מתחת לכל ביקורת, אז לכן אנחנו מקווים שעכשיו אולי תתחיל איזו תזוזה. זה לגבי הכנס הסתיו. אם אתה רוצה שאני אשלים כבר עם הבמות, כן, אז תמשיך. אני אספר שיש לנו, כרגע קיבלתי דיווח מרפי, שיש לנו כרגע 355 איש שנרשמו. שוב, ב-15 ימים מהפעם האחרונה עד היום, בסך הכל נרשמו 15 איש, כי באמת אנחנו זיהינו את הבעיה הקשה, שבכל המועד, בכל החגים האלה מאוד מאוד, אנשים בכלל הראש שלהם לא בתוך העניין. ואנחנו מאוד מקווים שעכשיו יתחיל הרשמה יותר מסיבית. אנחנו מדברים כמובן רק על הבמות הפרונטליות, כי את הבמה המרכזית שאנחנו עושים בזום, אנחנו רק עכשיו מתחילים לבנות אותה. זאת אומרת שהכמות הזאת 355 זה בלי כמובן כל אלה שבבמה המרכזית, שאנחנו מקווים שיכנסו כמו שבשנה שעברה לפחות. זהו, יש לנו בעיות עם כמה במות. אנחנו, למשל במה של גבעת שמואל או במה של חדרה, אנחנו מרגישים רפיון. יש מעט מדי אנשים. לעומת זאת יש כמה במות שהן מאוד מאוד סטביליות. למשל באר שבע יש לה 64 אנשים שזה הרבה. קריית ביאליק, קריית ביאליק הצלחנו גם כן יחד עם אנשי, איך קוראים להם, חבר. חבר. הצלחנו להגיע לסביבות של 80 ומשהו, ככה שאנחנו מתקרבים למספרים שהיו כשזהבה טהנה הייתה בחיים. לא לשכוח שכמובן מדובר פה על שני מנהלים חדשים, וגם מדובר על מקום חדש, כי אנחנו לא יכולנו להתמודד עם המקום הקודם, שדרש מאיתנו המון המון כסף. אבל זה בלי זום, נכון? זה בלי זום, וזה גם בלי זום, כן. זה, כן. אבל רגע, בילי, זה מוקלט. מי מקליט את זה? מישהו... כמה שאני זוכר, דיברנו שזה מוקלט הבמה של ביאליק. בעבר לאו הקליט, אני תמיד ראיתי את ההרצאות האלה בהקלטה. אני יודעת, אבל בעבר היה, אנחנו עמדנו בכל ההוצאות של הדבר הזה, היום אנחנו היינו צריכים לצמצם. אז אני לא, אלא אם כן מישהו, קרמון עצמו יוכל להקליט את זה. לא, קרמון אמר שהוא לקח מישהו מהטלוויזיה הקהילתית. אוקיי, מצוין. בסדר, 100%. בכל אופן, קרמון שהוא המנהל של, זאת אומרת שהוא גם איש צוות, הוא אחראי על כל הקבוצת צוות שם, פלוס הניה שהייתה כל השנים בבמה הזאת, וגם אנחנו מכירים אותה היטב בבמה המרכזית, לקחו על עצמם את הנושא הזה, והיה קשה בהתחלה, אבל איכשהו הצליחו בסוף לדחוף את העניין. זה שוב הבמה היחידה שמי שמתכנן אותה ומעצב את התוכנית שלה זאת נעמה גליל, זאת אומרת יד ושם, זאת אומרת במה היחידה שבעצם זה בשיתוף יד ושם, כל שאר הבמות זה בסיוע יד ושם. יש הבדל כאן במינוח, כי בסיוע זה נקרא שרק נעמה גליל מייעצת לנו. ובשיתוף זה נקרא שנעמה גליל גם בונה תוכנית. זהו, אבל בסדר. עכשיו, ורעננה גם שהיא נמצאת במצב טוב, וגם נס ציונה שנמצאת במצב טוב. כל השאר עדיין ככה לא כל כך הגיעו. יש לנו גם במה חדשה השנה, 11, שזה בהרצליה. וטוב, הגענו כרגע ל-20 איש שם. אני מאוד מקווה שאולי בכל זאת עוד יירשמו, אבל גם תמיד יש לנו בעיה עם הבמות החדשות. לא תמיד הן באמת מכילות הרבה. בשנה שאחרי זה ואחרי זה הן מתחילות לקבל תאוצה.
זהו. לדעתי זה הדיווח. אנחנו כולנו מתחילים, כל הבמות מתחילות בנובמבר, אחרי הכנס הזה של הסתיו. יש במות שמתחילות אפילו בסוף נובמבר, ככה עוד יש לנו די זמן להרשמות. ואני מקווה שבאמת זה יוכיח את עצמו השנה כמו בשנה שעברה. טוב, כנס התקומה, מי מדבר? כנס התקומה. טוב, ברוך אני, דברי את. טוב, כנס התקומה מתקיים ב-24 לנובמבר, בבית המדע בשעות לפני הצהריים. איך אמרת, סליחה, איך אמרת איזה תאריך? 26 בנובמבר. 26, זהו. סליחה. ובשעות לפני הצהריים. התוכנית השנה זה, בגדול אני לא זוכרת את הכותרת, אבל אומרים, אני יכולה תכף להסתכל עליה. לקום מהאפר, כן. לא, לצמוח. מהאפר ריפוי ילדים אז והיום. זה לא מדויק. זה בעצם על ילדים שעברו את השואה אז והיום. צומחים מהאפר, התמודדות ילדים ונוער אז ועכשיו. זה מה שאמרתי. לא, צומחים, לא מקמים. אוקיי. חבר'ה, אני מבקש. גרסה אחידה, גרסה אחידה. מורכב משני חלקים. חלק ראשון תהיה הרצאה וקטעי סרטים. החלק השני יורכב מפאנל בהנחייתה של מירי נהרי שהיא פסיכולוגית, ובו יהיו 4 או 3 ניצולות שואה שהיו ילדות בשואה, ואחת מאירועי 7 לאוקטובר. ומה קרה? נציג את הכותרת. זה הכנס. תמשיכי. טוב. וזה בעצם התוכנית, כי זה יתקיים בין שעה 10 לשעה 2, 2:30. לא, באיזה תאריך? עד 1:30. 26 בנובמבר, אולי נגיד שאת ההצעה... 26. אני חושב, עוד לא יצא, אני חושבת שיצא רק save the date, התוכנית המלאה עוד לא יצא. לא, אולי רק נגיד מ-10:30 עד 2. לא, משהו בת 2, אבל כמו שאני יודעת, תמיד יש איזה גלישה. בישיבה האחרונה אנחנו החלטנו לבטל את ההרצאה של את ההפסקה של חצי שעה שרצינו לעשות. זה התחיל ב10:30 והסתיים ב1:30 בערך, משהו כזה. אולי חשוב להגיד שאת הרצאת הפתיחה ייתן פרופסור בן אריה, שהוא ראש הסוציאלית באוניברסיטה העברית, והוא ממכון חרוב, והוא עסק הרבה מאוד בטיפולים עכשיו, אחרי 7 לאוקטובר, והוא ייתן את ההרצאת על ילדים והטיפול בהם. כן. טוב. זהו? טובה. ספרי לנו מה קורה בעולם הסיורים והאנדרטאות. אוקיי. טוב, אני אדווח על 3 דברים. הדבר הראשון שהפרויקט של האנדרטאות זה עכשיו ממש בשיא הפעילות. הייתי קצת מנותקת 3 שבועות האחרונים, אז בינתיים התקיימו סיורים ב4 בתי ספר. אני אדווח עכשיו, אני גם יודעת שרני נמצא בחוץ לארץ, הגזבר, אז גם לא דיווחתי וגם לא יכולתי לדווח, אז אני עכשיו אדווח, ואני גם רוצה לדעת, רחל, עדיין, מה קיבלנו מקלימס קונפרנס אישור? לא קיבלנו שום דבר, והם מבקשים שאנחנו נדווח להם. הבחורה הזו, דניאלה, ביקשה שאנחנו ניתן להם משוב, נמציא להם משובים. אוקיי, בסדר, אז קודם כל... אני חושבת שהעברתי לך את זה, אבל פשוט... כן, אני גם כתבתי היום לדבורה, רציתי לדעת בדיוק, כי יש לי, שאלו אותי, פנו אליי היום 3 בתי ספר לגבי ההמשך. אין לנו עדיין תשובה מהם. הבנתי, כן, זה מה שהבנתי ממנה גם. אני העברתי דפי משוב, אנחנו הכנו דפי משוב בצוות והעברתי לכל המדריכים, והמדריכים מעבירים דפי משוב למורים, ואני אמורה לרכז אותם
ועל סמך זה אני אוכל לדווח על הדוח. דפי מושקת, את הדוח. זה עושה רושם מצוין, ובינתיים אני רק מקווה שכך ימשיך, שנקבל גם בשנה הבאה. יש הרבה עוד בתי ספר בנובמבר ודצמבר, ואנחנו מסיימים בעצם את כל התקציב עד 0, עד לסיום שנת 2025. זה באשר לבתי הספר. עכשיו לסדרה בזום, אנדרטה סיפור 3, שהפעם אנחנו משוטטים סיור וירטואלי באירופה, נרשמו נכון לעכשיו 50 אנשים, זאת אומרת 50 אנשים שילמו כסף, אני לא יודעת כמה מהם חברי עמותה, כמה לא, וזה מכסה יפה מאוד את כל ההוצאות, הערכה שלנו הייתה של 42 משתתפים, ואני מקווה שירשמו עוד בשבועיים הקרובים, אני מבינה שראיתי שרפי פרסם, הפיץ שוב... מתעתקת, טובה. בבקשה? לא שומעים. לא שומעים? שומעים. מצוין. שומעים בסדר גמור. אתם שומעים? כן, אולי יש לך בעיה. מה? שומעים. לילי, יש לך בעיה כנראה. שומעים? כנראה לא שומעת אותנו. רגע, לא. עכשיו אתם שומעים? לילי, אנחנו שומעים אותך מצוין ושומעים את טובה אז מצוין. אני לא יודעת למה יש לי התעתקויות. אוקיי. אני רק רוצה לומר כמה מילים שאנחנו, התוכנית הפעם היא כל שנה, כל תוכנית, את האנדרטה סיפור ראשון, שני גם כן מאוד מיוחדת, והפעם יש פה שתי אורחות חשובות, יש לנו את הסופרת והפסיכולוגית ציפי גונגרוס, שתדבר אחרי ההרצאה של משה פלדמן על הכפר לידיצ'ה, הכפר שהוחרב כנקמה, אחד הכפרים בצ'כיה, והיא, ההורים שלה הסתתרו בצ'כיה באחד הכפרים באזור של הכפר לידיצ'ה, אז ככה קישרנו, ויש לנו עוצרת שתדבר על חברה שלי, דרורית גור אריה, שהיא תדבר על אביה מילדי טהרן, לאחרי ההרצאה על הקינדר טרנספורט. אז המפגשים והייתה סדרה כמובן פותחת רננה, רני שלנו, ושיהיה לך בהצלחה רני. רני תדבר על יהדות, נצרות ודרכי הנצחה. תודה רבה. כן, בהצלחה, ואת פותחת, נתנו לך את כל הקרדיט. אחרי גיל פרן יהיה לא פשוט. כן, אנחנו סומכים עלייך. הנה יופי, תודה רבה, זאת הסדרה, ואני מקווה שירשמו עוד. סדרה מאוד מעניינת, 6 מפגשים בזום, ואתם כולכם מוזמנים. זהו, ועכשיו אני עוברת לנושא השלישי שלנו, הפרויקט האחרון, תודה, זה על חנוכה. אנחנו, מסורת שלנו מדי שנה בשנה בחנוכה, אנחנו עושים סיור, קראנו לזה מגבורה לגבורה, אנחנו מקיימים סיור, זה כל הכבוד, זה רפי? כן, כן. רפי אחראי על זה, כל הכבוד רפי. זה הסיור שלנו, אנחנו עוד לא, שלחנו את החומר, כי אנחנו יודעים שרפי מתכנן שוב לטייל בחוץ לארץ, אז רחל ביקשה להקדים, ואנחנו אכן הקדמנו, וזה מוכן. אנחנו מודעים, בצוות מודעים לכך, הפעם זה בנימינה, 3 אנדרטאות, ואחר כך בית טרזין. וכבר סגרנו בית טרזין גם מולם וגם סיור, והערכה היא, השאיפה היא שאנחנו נגיע ל50 אנשים, יש 50 מקומות באוטובוס, אבל אנחנו מאוד מודעים לכך שהבעיה היא אנשים יכולים לבוא לערב, לכנס בזום, או כנס לבוא לאולם, אבל לסייר, זה גם מאמץ מיוחד. וקשה להוציא אנשים בגילנו, לפחות החברים שלנו, אז יש לנו קבוצה אחת, מה שנקרא הארדקור של המטיילים, שנוסעים איתנו לכל הסיורים, אני מאוד מקווה שהפעם יירשמו. המחיר הוא גבוה, כי זה חייב לחסות את כל ההוצאות, ואנחנו הצענו בצוות 150 שקל לחבר, ו175 שקלים לאורח, ורחל הציעה היום להוריד ב10 שקלים, ולעלות ב5 שקלים ל140 ו180. אז אם זה מקובל על עזריאל, ועל השאר הצוות, אז רחל מבחינתנו זה גם בסדר גמור. זהו, רציתי רק לשאול את רפי באותה הזדמנות, מתי אתה, רפי ובילי, סליחה, מתי אתם מתחילים להפיץ את הכנס הזה זה יהיה ב-17 בדצמבר. זה ג' חנוכה, ב-17 בדצמבר. קודם כל, יש לנו תמיד מסורת להפיץ חודש לפני, אז אנחנו עוד לא חודש לפני.
אבל אני אומרת שיש לנו עכשיו משימה קשה מאוד לגמור את הנושא של הבמות, שמתחילות כאמור באוקטובר ובתחילת נובמבר. אנחנו שילבנו את הנושא של אנדרטת הסיפור, את ראית שאנחנו שלחנו. זאת אומרת, היה שליחה של הודעה. שוב פעם, בגלל המצב של החגים וכולי, אז אני חושבת שנרשמו דווקא, כמה נרשמו? 2 או 3 דווקא בתקופה הזאת. אבל כן, אבל הקבוצה היא טובה, וכבר יש לך אותה. לגבי הטיול, אנחנו נצטרך ברגע שאנחנו נגמור עם הסיפור של כנס הסתיו ולהפיץ את זה. כנס התקומה גם לפני כן. וגם כנס התקומה שמתקיים לפני כן. כן, אבל זה לא קשור אחד לשני, זה במקביל, אפשר... לא, אי אפשר במקביל, כיוון שאנחנו הגענו למסקנה שאנשים שמקבלים מאיתנו כל הזמן הודעות, פשוט יורדים מהמצבת... לא פותחים אותם ויורדים מהמצבת הארגון, ולכן אנחנו ממש בעדינות עושים בטיפ טיפ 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 כזה, כדי שלא לשגע אותם. גם ב-11 בדצמבר זה הפתיחה של התערוכה, בלוחמי הגטאות. תכף נדבר על זה. כן. אני סומכת עליכם שתפיצו, כי יש לכם עניין שזה יתקיים, נכון? לכולנו יש עניין שזה יתקיים. אז אני בתור אחת שיש לה ניסיון, כולנו ניסיון רב במתי צריך להפיץ, אם הכנס מתקיים, הסיור והכנס ב-17 בדצמבר, אז צריך להתחיל בתחילת נובמבר, כלומר חודש וקצת לפני המועד. אנחנו תמיד היינו עושים חודש, לא חודש וקצת. אוקיי, אז צריך בעצם, אני מאוד מקווה, שתתכנן, לפחות עכשיו תעצבו ותכינו את זה, כי יש לכם מוכן גם תמונות וגם הטקסטים, הכל מוכן. בסדר, זה לא תהיה בעיה לרפי הזמן לעשות את את זה. ראית כבר שזה חצי מוכן. זה נמצא מוכן, כן. זה הוצג עכשיו. כן, זה כבר אחרי שהבנתי, רפי. זה כבר בעבודה. יופי. הערה קטנה, טובה, לא יהיו לך יותר מ-35 משלמים, תקחי את זה בחשבון. אני לוקחת את זה בחשבון, בין 35 רגע, חכי, אני כבר חשבתי גם על פתרון. במקרה טוב יהיו קרוב ל-40, אבל אני לא מאמינה שנגיע לזה. מה שאני רוצה לעשות, להפריד את הנושא הזה לשני אירועים. כאילו, אירוע אחד זה הסיור, והאירוע השני זה הכנס השירה בציבור. השירה בציבור, והכנס, העדויות שאנחנו נותנים, להעמיס את כל ההכנסות, זה מבחינה חשבונאית, להעמיס את כל ההכנסות על הסיור, והכנס הזה יהיה כאילו ללא תשלום. אז זאת אומרת שתהיה אפשרות להגיע ישירות, אנשים שיכולים להגיע, יש לנו שעה, אנחנו מתחילים שם ב-2, להגיע ישירות לבית זה לא בעיה, זה מי שרצה להגיע, אני לא יודעת. כן, אנחנו לא רצינו את זה, בפעמים קודמות לא אישרנו. אז ראל, מה אתה אומר? לא, אתה בהשתק. אתה בהשתק. אין לו, זה הוא אומר, אין לו סאונד. אין קול. אתה בפנטומימה. אין לו סאונד, הוא אומר. תכתוב בצ'אט, עזריאל. אז אנחנו, כן, בסדר רחל, הרעיון הוא בעצם שיגיעו אנשים, המועדון מאוד... המחירים הם מחירים מאוד אטרקטיביים לאור סיורים אחרים שנעשים בכל מיני מקומות אחרים. שאלה תמיד, והפעם גם שילבת יחד עם האנדרטאות, סיור בבית טרזין, אני חושבת שזה צריך להיות מאוד אטרקטיבי לקהל. אפשר גם לעשות נקודת איסוף בנתניה, אז אולי החבר'ה מנתניה... בוודאי, כן. נקודת איסוף יהיו בכל מקום שיבקשו בדרך, לאורך הדרך, מתל אביב עד בנימינה. רפי, גם תכתוב את זה, בדיוק אני כתבתי שם בהזמנה. כתבתי את זה. כתבתי שנקודות האיסוף יפורסמו בהמשך על הדרך. אז לפי הבקשות. אנחנו צריכים לעודד את זה. מניסיון, אני אומרת, מניסיון שלנו, רוב הנרשמים הם בשבועיים האחרונים של האירוע, 3 שבועות, חודש זה בשבילם. אנשים לא מתכננים חודש בחודשיים. כן, לא מתכננים אנשים מראש. גם עכשיו, גם לגבי מה שבילי אמרה, אני מעריכה שהצטרפו בשבועיים הקרובים חלק, לפחות 80 איש. לא, הערכה שלי,
זה גם תלוי בדחיפה של מנהלי הבמות, ורואים קשר ישיר בין פעולת השיווק של האנשים. צריך לצרף לה... אני רוצה לעבור לנושא רביעי. עזריאל כתב לך הצעה טובה. כן? טוב, הנה רחל, הצעה טובה, התקבל. יופי. נושא רביעי זה שזה נעצר בגלל שאני באבל עדיין, אבל פניתי לאיש קשר מאוד מרכזי בעיריית, במחלקת החינוך ובעיריית אשדוד. אנחנו רוצים לאמץ, העמותה, אנחנו רוצים לאמץ, ועדת האנדרטאות בעצם רוצה לאמץ את בתי הספר, ויש לא מעט בתי ספר, לפחות 7 בתי ספר תיכון באשדוד ובסביבה, והבחור הזה הוא מרכז את לימודי השואה בבתי הספר האלה, הוא עבד גם במשרד החינוך, עבד גם ביד ושם, ואנחנו אמורים להיפגש איתו כדי לדבר על איך אנחנו ממשיכים, כלומר זה יהיה חלק מהאנדרטאות, אבל גם דור המשך לסיפור, גם ביום הזיכרון לשואה ולגבורה, וגם לפני כן ואחרי כן, המספרים שלנו, אנחנו נבוא אליהם, נשלח אליהם אנשים לבתי הספר. וזה כל כך מוצא חן בעינינו, כי זה גם אשדוד, גם פריפריה, וגם מישהו, ואנחנו חייבים מישהו, כמו שעזריאל אמר, מישהו שמיינדד לנושא, והבחור הזה הוא מי זה הבחור הזה? אליזר, אחד בשם אליזר, אני עובדת איתו כבר, אנחנו כבר עובדים איתו, כן, הוא פשוט יוצא מן הכלל, וגם הוא רוצה להתפשט הלאה למקומות נוספים מעבר לאשדוד, אז זה הרעיון. עזריאל ואני היינו אמורים להיפגש איתו, לקבוע, ופשוט זה נקטע באמצע. יש לי הצעה בשבילך. כן. על זה. בסדנאות היו לנו מדי פעם דור שלישי שבאו עם ההורים, והם סיפרו את הסיפור של ההורים או של סבא וסבתא או דברים כאלה. את יכולה להציע להם שאנחנו נכשיר, לא בכל כך הרבה פגישות, אבל ניתן איזושהי הכשרה לצעירים מבתי הספר שלו, שהם ירצו לספר, לא רק להביא את המספרים שלנו. רעיון מצוין, אבל זה נתן לי את מדברת על התלמידים או שאת מדברת על הסגל? תלמידים, על התלמידים. אבל נתתי רעיון, מרגלית, מזה אני חשבתי שאולי התלמידים הם תלמידים, נאמר כיתה י', י"א, י"ב, אבל להביא את ההורים שלהם, כלומר למפגש, לזמן את ההורים, שגם ההורים, ובטח מההורים יש כאלה שהם דור שלישי, כי הילדים הם כבר דור רביעי, לא חמישי, אז זה יכול להיות, יש שם הרבה ממוצא רוסי, אז הרבה מברית המועצות לשעבר, בארצות, אז זה יכול להיות, הנה זה רעיון נהדר, דבר כזה, אבל אולי גם להכשיר, אני לא יודעת אם להכשיר, אבל להיפגש עם, שהילדים יבואו עם ההורים, אני בטוחה שכל רעיון טוב, ההורים ירצו, או הילדים, אם תהיה קבוצה, בין כה אי אפשר לעשות קבוצה גדולה, אם תהיה קבוצה של 8 אנשים, ילדים, הורים, גם וגם, אנחנו יכולים בזום לעשות להם מין סדנה כזאת, שהם בסופה יוכלו לספר. אוקיי, אז אלה בעצם 4 דברים שאנחנו נציע בפגישה שאנחנו נקיים. יכול להיות, אם אנחנו כבר מדברים על שילוב ידיים, אז יכול מאוד להיות שאפשר לבדוק גם במה ללימודי השואה באשדוד. באשדוד. צריך למצוא מישהו האמת היא שיש לי מישהו גם בקריית ביאליק, בקריית מלאכי. אנחנו כאן חושבים על הפריפריה, דווקא בגלל שבפריפריה יש גם את החלק המזרחי שחשוב לנו שהוא כן ילמד. אז לא יודעת, אולי, אתה יודע, אתה יכול לדבר עם... שנייה, רגע, בילי, שנייה. טובה, מה שאת עכשיו מספרת מוכיח שככל שאנחנו פעילים יותר בבתי ספר וכן הלאה, ומקבלים את השם והמוניטין של אנחנו מתעסקים באנדרטאות ובסיפורים וכן הלאה, אפשר לצרף לזה ולחבר לזה נושאים נוספים. כשאת מדברת על לספר את הסיפור, הרי זה נושא נוסף של העמותה שאנחנו מתעסקים בו, ואם אפשר לשלב את זה, ובטח מול בתי ספר או מערכת החינוך, הרי אנחנו משיגים מטרה שהיא מאוד חשובה לנו. עכשיו, אני לא יודע, אשדוד זו דוגמה מצוינת, כי את בעיקר, או יש איזשהו ריכוז פעילות בבתי ספר וסיורים,
באשדוד, גם בשנה שעברה, גם בשנה הקודמת, ולכן גם יש את הבחור הזה שקראת לו, לא יודע איך קראת לו, מעיריית אשדוד. השאלה היא כזו עכשיו. אם אתם מדברים על הנושא של להוסיף את הנושא של לספר את הסיפור, גרסה כזו, גרסה אחרת, הרעיון של מרגלית, הכל מתקבל על הדעת. השאלה אם יש מקומות נוספים, ערים נוספות, ששם יצרנו איזושהי מסורת כזו או אחרת, או לקחנו יותר מסיור אחד או שניים של בתי ספר, וגם שם אפשר לנסות. זאת אומרת, זה מהלך שאפשר לנסות לעשות אותו בכמה מקומות. להתחיל עם עיריית אשדוד נהדר, להתגלח על הזקן של עיריית אשדוד עוד יותר טוב, אבל בהחלט אפשר לנסות זה לא להתגלח, אנחנו כבר כמה שנים עושים משם סיורי אנדרטאות. לא, סיורי אנדרטאות זה לא להתגלח, להתגלח זה על הנושא של לספר סיפור ולערב נושאים נוספים. פעילות נוספת. נכון, ואם אנחנו הרי מחפשים לפרוץ בדברים נוספים לציבור הרחב, בטח במערכות החינוך, אז השאלה אם יש עוד מקום בעיריות כאלה ואחרות. אז שמולי, כשמדברים אז זה נותן רעיונות, כמו שמרגלית אמרה, אז הנה אני עכשיו נזכרתי במפקח שבגליל, הרי הגיעו הרבה בתי ספר, גם מצפת וגם מכרמיאל וגם ממעלות וגם מחיפה. אני הגעתי לכל בתי הספר האלה בזכות מפקח אחד, שיצרתי איתו קשר, לא אני יצרתי איתו, אחת המדריכות קישרה בינינו, ואני צריכה לחזור אליו. ואני אשמח לחזור אליו ולהציע לו המשך פרויקט, אבל לא רק את הסיורים לקראת אנדרטאות, אלא גם דברים אחרים, של להיפגש איתו. אני מתכתבת איתו, יש איתו קשר טוב, בוריס משהו, אני כבר לא זוכרת. אם צריך גם שמישהו נוסף יבוא, אז תגידי, ואם צריך שאני אבוא, גם תגידי, ועם מרגלית, אני בטוח גם תוכל להצטרף ולקדם דברים, אחרי שתקיימו איזו פגישת הכנה כזו או אחרת, לראות על מה אנחנו מדברים ואיך אנחנו מדברים. אבל בראש סדר עדיפויות, מכיוון שזה מדובר בתלמידים, אז הסיורי אנדרטאות זה בראש סדר עדיפויות שלנו, זה הקהל שלנו, זה שיטת המניפה להגיע לדורות הבאים, אז זה קודם כל, זה הפרויקט הראשוני, ובהחלט, כשנפגשים אז מציעים עוד דברים, זה ברור, שמולי, ברור. אנחנו לא מחליפים את האנדרטאות, אנחנו ממשיכים עם האנדרטאות בכל הכוח שיש לנו, שזה אומר כמה כסף שיש לנו. אבל אנחנו על זה, אם אנחנו יכולים להלביש דברים נוספים ולהתרחב, בטח בכל מה שקשור בחינוך ובבתי ספר, עד רבה. אוקיי, ועכשיו אני הצעתי את זה, הסיבה שהצעתי לה את זה, היא שאנחנו יודעים את הקושי להיכנס לבתי ספר. נכון. עכשיו, אם יש מישהו בתוך בית הספר שאנחנו כבר מכירים, ושהוא יכול לפתוח לנו דלת, לכן הצעתי את זה, לא סתם נרחיב את זה לא, זה בסדר גמור, גם בעירייה שהיא מדברת זה מישהו שקשור לבתי הספר, זה לא מישהו זה לא במקום אנדרטאות. עכשיו ככה, מרגלית, אז ככה, עכשיו נזכרתי שיחיאל, עזריאל ואני, נסענו לשם לפני שנתיים, לבית ספר באשדוד, לאחד בתי ספר לאשדוד, לספר את הסיפור של הורינו. אז כן עשינו את זה, הצענו להם את זה, אבל לא הייתה ישיבה לא, היא מדברת עליהם עצמם, היא מדברת שהם עצמם יעברו את הסדנאות. אז הבנתי. זה התקדמות, קודם כל. אנחנו יכולים לקחת את המודל של הכפר הירוק, ולהגיע אותו. בתים שפותחים את הדלת למספרים, ואז אנחנו נכנסים עם גם קצת הכשרה של הבתים. זה בדיוק זה, קודם כל פותחים את הדלת ונכנסים. מתחילים ממה שאנחנו שולטים הכי טוב או יודעים הכי טוב, זה לספר את הסיפור, חוץ מהאנדרטאות כמובן. מה שחשוב זה שאנחנו נקבל מקלמס קונפרנס לתקציב, אפילו 50%, כדי שנוכל להמשיך. כי ברגע שלא יהיה לנו תקציב, אז הדלת שם תיסגר מהר מאוד. אני רוצה לעבור, עזריאל כתב לי, זה מזל שהוא לא יכול לדבר היום. עזריאל, אני יכולה חופשי לדבר מה שאני רוצה, נכון? יש אישור. עזריאל ואני נפגשנו בזום, הייתה לנו ישיבה בזום עם הנהלת אורט, לגבי להמשיך את הפרויקט של אנדרטאות, ושהם יסבסדו אותו, והישיבה הייתה מאוד מאוד חיובית, עם מחלקת אור טוב, ואנחנו עכשיו נמשיך, עכשיו התחילה שנת הלימודים, אחרי החגים אנחנו שוב נתכנס, ולהם יש בתי ספר, כמה עשרות בתי ספר, אם לא יותר, בכל רחבי הארץ. יצא איזה סיכום דיון או משהו שנוכל לראות? בינתיים כן, נכון, לא יצא סיכום דיון, לא הוצאנו, אני חושב שבינינו כתבנו, בתוך ועדת אנדרטאות, אבל אתה נמצא בתוך הוועדה,
זהו, אז אנחנו נמשיך, זה הדבר החמישי החשוב, שרשת אורט הביעה רצון טוב לחזור ולהמשיך. אנחנו עבדנו איתם 2 ועשינו פיילוט איתם, את פרויקט אנדרטאות התחלנו עם בתי ספר של רשת אורט, אז זה היה מאוד מאוד מוצלח, זה היה לפני 2-3, ועד שנגמר התקציב. זה היה לפני שקלמס קונפרנס מימנו את זה, אז זהו, אנחנו נחזור. זאת אומרת, יש מה לעשות. היה גם לפני המלחמה. כן, בדיוק. טוב. זהו, אני סיימתי. תודה, טובה. ועזריאל השקט, תערוכה לוחמי הגטאות. מי מדבר? דבי. דבי? אני אדבר, כן. אנחנו סיכמנו עם קיבוץ לוחמי הגטאות, שהתערוכה ואף על פי כן ולמרות הכל של 4 דורות, עוברת אליהם למשך חצי שנה. זה יוצג שם מה-11 ל-12, הפתיחה תהיה ב-2:30 בצהריים ב-11 בדצמבר, והתערוכה תוצג שם עד סוף יוני, ויכול להיות שאנחנו נסיים שם את כל הסיפור של הבמות. לא את כל הסיפור, את הקבוצות של הבמות, נביא אותם לשם לסיום, לא? לא כולם. הקבוצות של הבמות שמיועדות לבוא לשם לסיור, אנחנו בגלל זה משכנו את זה עד שהסיור הזה כן, 100%. זהו. יש לנו עוד יומיים להחליט. שמוליק, החוזה בדרך אליך לחתימה. אז לא חתם? מה? לא חתמנו... החוזה עם... מה שאני ראיתי זה לא החוזה? מה שראית זה הגרסה האחרונה, אבל הם היו צריכים לאשר אותה, והם אישרו, ואני אביא לך את זה, אז צריך לחתום על זה. בסדר. מי מדווח על המסע לגרמניה, אחרי? רחל יכולה לדווח. היה מסע מאוד מאוד מעניין, מאוד מרגש, ומפתיע אפילו במידה מסוימת לראות את הגרמנים משתפי פעולה, והיו שם כמה נקודות ממש שאנשים יצאו מגדריהם בשביל להדריך אותנו ולעזור לנו. משתפי פעולה זה לא נשמע טוב, רוחלה. כן, כן, אבל לא חשוב, נו. לא, בסדר. היום שיתוף פעולה יש לזה משמעות חיובית, לא שלילית. אוקיי. השתתפו במסע 22 איש, חלקם חברי עמותה, לדעתי לא כולם, ובכל מקום שהיה איזשהו אירוע, חלק מהאנשים סיפר את הסיפור המשפחתי, חוץ ממה שסיפרו באוטובוס, חוץ מהטקסים שעשינו. לדעתי זה היה אירוע מאוד, מאוד מעניין, אנשים יצאו עם חוויה מאוד טובה. אני פרסמתי כמה תמונות בפייסבוק של העמותה. אני עכשיו יש לי גיסי ואחותי השתתפו גם הם במסע הזה, וגיסי עשה סרטים של כל המסע, אז אנחנו רוצים להפיק ממנו איזשהו סרט שלם שייתן את כל הדרך שעשינו. והקמנו צוות יחד עם רני, שרני התנדבה לעמוד בראשו, כדי לכתוב את החוברת של כל המסע עם כל התכנים שהיו שם. כן, רק צריך להזכיר שרני השתתפה גם במסע. כן, רני גם השתתפה. רני גם השתתפה בכנס. אני רק רוצה להוסיף שהיה לנו... השתתפה בצורה פעילה אפילו. אני רק רוצה להוסיף שהיה לנו הזדמנות באמת להכיר, קודם כל, גולת הכותרת הייתה הסיור במחנה הריכוז והעקורים ברגן בלזן, ואנחנו באמת יצרנו קשרים מאוד מאוד טובים שם עם ההיסטוריונית ועם המחלקה שלהם, נמצאים איתם בקשר עדיין, וגם הכרנו את הצוות צוותים של אות הכפרה בברלין, ככה שבאמת הכרנו, זאת אומרת, גם, הטיול כלל גם קצת ככה לדבר עם אנשים, הייתה שם איזה אישה אמריקאית שהתפקיד שלה, שהיא לקחה על עצמה את התפקיד לטפל באבני הנגף, זאת אומרת לדאוג שכל הזמן הן יהיו נקיות ומצוחצחות, אז מה שהיא עושה, היא פרופסורית באוניברסיטה, בחורה אמריקאית שנשואה לגרמני, ומה שהיא עושה, היא מרצה על האבני נגף, מספרת את הסיפורים בצורה מאוד מרתקת ומרגשת, ואז היא מזמינה את האנשים לקחת ברסו בידיים ולצחצח את האבנים האלה,
למרות שבהתחלה זה נראה לנו דבילי לחלוטין, היה לנו התרגשות בלתי רגילה לעשות את זה. ובאמת זה נתן לנו המון ידע על הנושא הזה של אבני הנגב ועל הרעיון, שזה היה רעיון מדהים. גם אל תשכחי את נויה גאמה. ונויה גאמה, כן. נוי גאמה. נויה גאמה. נוי גאמה. זה בשביל שמולי, כי האמא שלו עברה שם. אבל באמת לא תארנו לעצמנו. גם אני הייתי שם ב-2005. וקבלת שבת בהמבורג. רגע, והייתה שם, המדריכה שלנו הייתה בחורה מאוד מאוד רצינית, דיברה בצורה, זאת אומרת, העבירה לנו את כל הנושא הזה בצורה מאוד רצינית. זה בעצם היה מחנה שהוא לא היה, אוי בובה, מה זה? זה נכבה? בננה. זה היה מחנה שהוא בעצם היה מחנה עבודה, ולא של יהודים דווקא, אלא של כל הלאומים. ותראה, רואים אמנם משהו מאוד נקי ומצוחצח ויפה, אבל לפחות אנחנו יודעים שהגרמנים משמרים את הנושא הזה. לא, הסיפור שם, אז אם כבר הערה, המחנה הזה אמנם היה מחנה ראשי שאחראי על 80 ומשהו מחנות עבודה. כן. ודרכו, אמא שלי הייתה שם, ואחרי זה נשלחה למחנה אחר, משם היא הגיעה לברגן בלזן. אבל במחנה עברו 155,000 איש, חצי מהם נרצחו במחנה. כן. חצי. והגרמנים, כשהם הפסידו את המלחמה והבינו שהם הולכים להפסיד, המבורג, עיריית המבורג, ניקו את המחנה, סיידו אותו, הוא היה בית כלא לפני, והם הפכו אותו לבית כלא, וכשמי שהגיע לשם, האנגלים וכן הלאה, זה כבר היה בחזרה בית כלא. כן. והם השמידו את רוב המסמכים, והיה קשה למצוא שם המסמכים וכן הלאה וכן הלאה. זה נוי גאמה. ונוי גאמה הוציאו ספר. יש ספר שב-2005 הוציאו אותו לקראת זה שפתחו את זה כאתר זיכרון, כי עד אז זה היה מחנה באמת בית כלא. אז אחרי 60 שנה של מאבק של כל מיני אנשים, לאו דווקא יהודים, זה נפתח כמחנה, והם הזמינו לפתיחה את כל מי שהם ידעו שקשור לעניין הזה, והיות ואמא שלי פרסמה בספר שהייתה שם, אז הזמינו אותם. אז כן, קודם כל, זה פשוט דוגמה באמת לכל הנושא של שימור הזיכרון בגרמניה, שזה מאוד מאוד חשוב לראות את זה, אבל אני רוצה להגיד שמה שלמשל, אחד החוויות הגדולות בעיניי היו הנושא הזה של מחנה הכורים ברגן בלזן, שבדרך כלל אי אפשר להיכנס אליו, כי זה מחנה צבאי של נאטו, ובזכות קשרים של דבי עם ההיסטוריונית, היא הכירה לנו את ההיסטוריונית קטיה, ובזכותה אנחנו הצלחנו להיכנס למחנה הכורים ולראות את כל הברקים ואת כל המקום הענקי הזה שבו היה בית חולים מיד אחרי השואה, שבו השפזו את נולדתי. וכן, ובו דבי, לא, זה לא היה גלניוז. גלניוז בתוך מחנה הכורים. לא, אבל האולם הזה הגדול זה היה... לא, זה הרונדהאוס. זה הרונדהאוס. זה המקום שבו היו המערכת העיתון והמרפאה והכל. אז בגלניוז היא אמרה שאי אפשר לראות, אני לא יודעת למה, אבל בכל אופן זה היה מאוד מרגש לראות תמונות מהתקופות ההם, על רקע המקום שאנחנו עמדנו בו. באמת לראות כזה מחנה הכורים פעם אחת, אני לא יודעת כמה אנשים פה היה להם הזדמנות לראות מחנה הכורים. אנחנו ראינו את פרנוולד בסיור של נתיבי הבריחה, שהוא גם כן מחנה הכורים מדהים, אבל זה מאוד מאוד מעניין הסיפור הזה, וכשאתה נכנס לשם ומרגיש שזה האור בקצה המנהרה, זה עוד יותר מעניין. זהו. עד מתי הוא היה קיים? הוא היה קיים ב-52. 49, 50. 50, כן. כמו כל מחנות הכורים. לא, הוא נסגר אחרון. הוא נסגר אחרון. נסגר אחרון, אני חושבת ש-52. שמעתי היה לא היו מחנות הכורים ב-57. מה היה? מחנות הכורים נסגרו ב-51 האחרון. לא, נשארו החולים, הנכים. כן. שלא הותר להם זה לא נפתח עם מחנה הכורים. בכל אופן, אנחנו עשינו סיור. פרנוולד נסגר ב-1957. מה איזה? מחנה פרנוולד. זה של הנכים. זה של הנכים. ב-57. כן, כן. אז אני רק אומרת, המסע שאנחנו עשינו זה מסע חדשני, זאת אומרת, בדרך כלל לא עושים מסע באזור הזה. בנתיב שאנחנו לקחנו, ואני בטוחה שאפשר יהיה לחזור עליו ולהציע אותו עוד פעם. בכל אופן, חברת הנסיעות מוכנה להציע אותו עוד פעם. זהו.
ניה, תגיד מילה על מה צפוי לנו בנושא האתר. מילה? שתי מילים. שתי מילים? ככה, קודם כל אני הבנתי עכשיו מהדיווח האחרון שיש לנו המון חומר להכניס לאתר. אם תכינו את הסיפור עם תמונות, עם סרטונים, קצת כאלה ואחרים, אני מניח שכבר נכניס את זה לאתר החדש ולא לא יודע אם לישן. מירב עובדת במלוא המרץ, היא לקחה על עצמה גם כן יוזמה לעשות כל עיצובים כאלה ואחרים חדשים שלא במסגרת מה שאנחנו החלטנו, ואני מברך על כך, זה בסדר גמור. שנית, אנחנו מנסים לקבוע פגישה לשבוע הבא מתישהו, נדמה לי, כי יש כמה דברים שאנחנו צריכים להחליט מה אנחנו עושים עם חומר ארכיוני ואיך אנחנו מנהלים אותו וכו' וכו'. כי יש המון דברים בחומר ארכיוני שהם נניח הזמנה לאירוע, הזמנה לזה, הזמנה לפה, אבל אחרי האירוע לא היה אף אחד שיכתוב דברים כדי לסכם את האירוע ולהגיד אוקיי, היה ככה, היה ככה, היה ככה, כמה תמונות וכו' וכו', כדי שאפשר יהיה להציג באתר כפעילות ברוכה של העמותה. אני עכשיו גם כן עברתי קצת על המידעון, שגם כן איתו צריכים להחליט מה לעשות איתו. יש שם המון חומרים PDF'ים שנמצאים במקומות עלומים שרפי הבטיח שהוא יחפש, אולי הוא יצליח למצוא, אולי לא. ויש שם באמת חומרים מאוד יפים, ראיתי שבילי כותבת מאוד יפה, יש לה כישרון כתיבה טוב. כן, כן, כן. ובאמת, אם יתחילו אנשים לכתוב, נניח סיכום של אירוע, סיכום של במה, סיכום של... אז יהיה חומר להכניס לאתר ולהשאיר אותו בהמון המון פעילות. אני חושבת שצריך למסד את הנושא הזה, צריך להקים מחדש את ועדת ההוצאה לאור, מה שנקרא. או, ועדת תוכן, כן, כן, ועדת תוכן של האתר. שהייתה כל זמן שעשינו את המידעון, היא הייתה. והם עשו דווקא דברים יפים, אז אני חושבת שצריך שוב פעם לעודד את הסיפור הזה, כי אם לא נקבע שתהיה איזו ועדה שעוסקת בזה, אז הדברים האלה לא, אי אפשר בצורה ככה ספורדית. לדעתי בכלל צריכה להיות ועדת תוכן גם לאתר. כן, זה לא קשור. זה הוועדת תוכן, לאתר ולפייסבוק ולכל אני המקומות. מציעה להציע את זה לחברי העמותה, לאו דווקא כאילו, לא דווקא לוועד המנהל, שחברי העמותה יצורפו לדבר כזה. בוועדה הקודמת שהייתה, אז באמת 3 חברי עמותה היו שם. בנוסף אליי. אפשר לפרסם. רגע, ומה קרה לוועדה הזאת? היא בינתיים... נמוגה בינתיים. הפסקנו לעשות את המידעות. היא לא נמוגה, הייתה... בוא נשים את הדברים. אנחנו הוצאנו את החוברות האלה אחת לכמה חודשים, ומה שקרה שחלק גדול מהאנשים לא פתחו את זה, ולדעתי צריך לעבור לפורמט אחר, פורמט דיגיטלי, ולהעביר דברים. ועוד דבר שצריך לאמץ, שיש אירוע או משהו כזה, מישהו צריך לקחת אחריות ולהוציא איזה תזכיר אחרי כל האירוע, ואת זה להכניס לאתר. נכון. פשוט צריך אתר תוכן לאתר, כאילו צריך קבוצה אתר, לא להוציא חוברת עם מה שעשית. תראי, אני חושב שאם לאסוף חומר ולהוציא פעם בכמה חודשים, זה מאבד את ערכו. יש כתבה מוכנה, יאללה, מכניסים אותה לאתר. אם יש אתר עכשיו מסודר, למה לא? ככה צריך להיות. חדשה. אנחנו בהחלט נחדש, לא יודע אם נחדש נעורים, אבל נחדש, והאחריות על הנושא של התוכן באתר ותוכן אחר צריך להיות בצורה מסודרת על ידי ועדה מסודרת עם אחריות ברורה, וזה לא ספורדית ולא פעם בחצי שנה ולא כל מיני כאלה. אנחנו נעשה את זה בהמשך, בינתיים נתקדם באתר כדי שיהיה איפה להכניס את זה. אוקיי. עכשיו מישהו אחראי על צילומים תוך כדי אירועים. כן, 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 אנחנו רוצים להפוך את זה למשהו חי, כדי שזה יהיה משהו חי, זה חייב, אנשים צריכים להתעסק עם זה. עוד משהו, בניה? אני אשלח לכם אולי את הקישור לאתר החדש, שהוא כמובן בבנייה, והוא לא זמין לכלל העולם, כדי שתתחילו להתרשם מהעיצוב שלו, איך הוא נראה וכו' וכו'. ואם יש לכל אחד שיש לו הערות, יכול להעיר הערות, ונשמח לקבל משוב על כל מה שקורה. טוב. אני מניח שתוך יחסי כבר לא הרבה זמן היא תסיים את העבודה. זה רק בעברית?
סליחה, כרגע זה רק בעברית, כן. אנחנו, לנושא של האנגלית, אנחנו לא... אני לא זוכר אם בהצעת מחיר שלה היא נתנה אתר דו-לשוני, אבל יכולה להיות האופציה לדו-לשוני, אבל לתרגם את החומר זה לא באחריות שלה, זה יהיה באחריות שלנו. נניח יהיה דף של אודות מי האנשים, מי אנחנו וכולי וכולי, ויהיה גם כזה דף אודות about us באנגלית, ואת החומר שם צריך מישהו אחר צריך לתרגם את זה ולכתוב את זה. היום עם ה-AI זה די פשוט. נכון. זה דורש איזשהו פיקוח או הגעה. בקרה, כן. כי את יודעת, התרגום של ה-AI הוא לא תמיד... כן, אבל אני מוכנה לעבור על החומר באנגלית. מעולה, מעולה. בכיף, בשמחה רבה. אולי יש מישהו שלמשל גם יכול בצרפתית או בואי לא נגזים, בואי לא נגזים. בוא נתחיל עם שפה אחת ואחר כך נראה. הייתי אומר שיש יותר לקהל ברוסית. השפה אחת את מתכוונת לעברית, לא לאנגלית. כן, לזה התכוונתי. אחר כך נראה איך מרחיבים. עוד מישהו רוצה לדווח על משהו? שמוליק, בילי ובניה, אתם לא ציינתם מתי נוח לכם. אני ציינתי, למה? אני ציינתי דווקא, למה את אומרת? אני כתבתי שאני גמיש לכל תאריך. בשלוש שעות האחרונות לא הייתי בתוך המערכת, הייתי לא בסדר, מה זאת אומרת? צריך להיות up to date מעודכן לכל שנייה. לא, בסדר. עוד מישהו רוצה להגיד, לדווח על משהו? כן, אירין. ינואר מתקרב ובא, ובסוף ינואר יש לנו תמיד כנס על אנטישמיות, וזה בדרך כלל דורש די הרבה מחשבה והכנה, אז אולי זה מוקדם מדי, אבל אני פשוט רוצה להזכיר לנו שזה גם נושא שאנחנו מטפלים בו. בסדר גמור. וגם רציתי אז זה עוד מוקדם? לא, לא, זה הזמן פחות או יותר להתחיל, נובמבר זה הזמן להתחיל. האמת היא שמתחיל להיות קצת בעייתי קצת הנושא הזה, בגלל שהוא כל כך הרבה בתקשורת. זה נושא שנדון עליו בתוך הוועדה שלנו, משום שבנושא של האנטישמיות, מדינת ישראל ואנחנו הלכנו לאיבוד בכל העולם הזה. נכון. אבל מה שאני רוצה להזכיר, שיש את ליל הבדולח, את ה9 בנובמבר. עכשיו זה כבר אוטוטו, אבל חשבתי שאולי יש אדם בשם דוקטור יואב הלר, שהוא היסטוריון גם כן בנושא השואה, הוא יושב ראש מה שנקרא הרבעון הרביעי, איך זה נקרא? הרבעון הרביעי. הרבעון הרביעי? כן. שזה מין סוג כזה שתנועה, רפי נמצא נדמה לי במסגרת הזאת. והוא מדבר על הרשע, על דברים מהסוג הזה. אני חושבת שאולי כדאי לשמוע אותם אומרים שזה... זה לא מעורב בפוליטיקה מדי, וילי? אני לא יודעת, למה זה פוליטיקה? כי נדמה לי שהוא יותר מדי איש פוליטי, הוא היסטוריון, אבל נדמה לי שהוא גם איש פוליטי, נכנס לפוליטיקה. אני נורא מפחד. היום עם האנטישמיות, זה לא שנאת יהודים, זה שנאת מדינת ישראל, נורא נורא... לא, הוא לא מדבר על אנטישמיות. מדברים על ליל הבדולח. על ליל הבדולח אנחנו מדברים, על... ליל הבדולח, אוקיי, משהו אחר. לא, דיברתי עם אנטישמיות. אז לא, אני מתחילה לברר את זה, שמוליק, השאלה אם כדאי לחשוב על זה, כי אז אפשר לעשות הרצאת זום לכל העמותה, ב9 לזהו. כן, אבל ה9/11 זה כבר די קרוב. רק תדעי, בילי, לוושינגטון יש תוכנית בליל הבדולח, אולי אפשר לעשות משהו במשותף. יש הרבה עמותות שיש להם תוכניות לליל הבדולח. אבל עם וושינגטון יש לנו... אתה רוצה לנסות ליצור קשר? בבקשה. את רוצה ליצור קשר איתה? תלוי, אולי זה... אני סתם... יש לך תוכנית? אני לא ראיתי. אני ראיתי הרבה דברים מההומר שלכם, אז קיבלתי את זה אולי בארצות הברית, גם ארגונים שונים מפרגנים ומדברים על מה 2Gs עושים במקום אחר. אני רציתי לשתף אתכם שהייתי בכנס בפריז של הפדרציה הבינלאומית העולמית של שורדים והדורות הבאים,
וזה היה מרתק. היו הרצאות על השואה בצרפת בכלל, שאני לא ידעתי הרבה על זה, ולא למדתי את זה במסגרת הזאת. גם יצרתי קשר עם עוד קבוצות של 2Gs, ויש שם גם פעילות מאוד מסיבית של ה-3Gs, ובאו הנכדים עם הבובה שלהם, בובי שלהם, ויודעים לספר את הסיפור. בקיצור, קיבלתי גם כרטיסי ביקור, יש ארגון באנגליה, יש ארגונים בארצות הברית. זה הדבר הראשון שרציתי לשתף אתכם, אם זה מעניין אתכם. ובנובמבר אני נוסעת לכנס על אנטישמיות בוורשה, אם זה יכול לעניין את מישהו, על האנטישמיות בעולם היהודי אחרי השביעי לאוקטובר. מי עושה את זה? ה-International Jurists, המשפטנים הבינלאומיים. אלה של, כן, של זה, אוקיי. מאיר לינזן, אם את מכירה אותו, גם הוא 2G. זה שעשה אז בזמנו את הספר של מזרח ומערב, זאת אומרת... לא, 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 הוא עורך דין מאיר לינזן. עורך דין. לא קשור. אני דווקא חושבת שאותו פיליפ סנס הוא די פרו-פלסטיני, ותמיד היה, ואני לא שמעתי עליו בשנים... לא, אני שואלת אם זו אותה קבוצה שעשתה, שגם כן, רחל איינורן. שהרי אז אני ניצלתי את הקשרים שלי עם הרצוג פוקס ונאמן, ומאיר לינזן... הוא היה מנהל שלהם. מה? הוא היה מנהל במשרד שלהם. הוא היה, הוא כבר לא. גם הוא כבר לא פרגית. אז מישהו אחר שמה. יחיאל, מה אתם סידרתם עם הארגונים בחוץ לארץ, אם מותר לי לשאול? אירין, זה לא עכשיו. לא עכשיו, אוקיי. שנייה. מה שאת מעלה את הנושא של האנטישמיות בצורה, בגלל שאנחנו מתקרבים לנובמבר ומתקרבים לינואר, אז אנחנו צריכים להתחיל לטפל בזה, ואנחנו נזמן את הוועדה, ושם נדבר יותר בפירוט על מה קורה עם העניין הזה, בסדר? גם לפה וגם לפה. נזמן ועדה... כנס ב-17 לנובמבר. ב-17 לנובמבר? מעניין. דווקא בוורשה, למה שם? זה אחד. לגבי ליל הבדולח תבדקי, אבל נדמה לי שזה קרוב מדי. כמה היום לחודש? היום כמה לחודש? היום ה-12, ואת מדברת על חודש מהיום, כשיש עוד באמצע כמה דברים, אבל נראה. אני רוצה, יש עוד מישהו משהו לדווח. רק עוד דיווח אחד. בבקשה. פנו אליי החבר'ה שעשו את הסדנה לספר את הסיפור ברעננה, זה ענת ועופר, והם רוצים לפתוח סדנה נוספת ברעננה, ואני שכנעתי אותם פשוט לדחות את זה לקראת סוף דצמבר, תחילת ינואר, כי לדעתי אנחנו צריכים איכשהו לבסט את הפעילויות שלנו, אי אפשר לעשות הכל באותו זמן, ומינואר עד יום השואה זה בדיוק הזמן שמספיק בשביל לעשות את הסדנה הזו, אז רק אני מדווחת שאנחנו מתכוונים לקיים סדנה לספר את הסיפור בחודש ינואר. יש עוד סיבה לכך גם שכנראה נקבל, אם נקבל, ההנחה שנקבל, תמיכה מוועידת התביעות, אז אני צריכה לדחות את זה לינואר. אז אני מדווחת שאנחנו כבר מקיימים את זה, אני מניחה שלקראת נובמבר נתחיל להכין את הפליירים, כדי שבדצמבר נוכל לפרסם. אוקיי. טוב, יש באופן כללי עכשיו. אני רק רציתי לברר האם להעלות את הנושא ששאלתי אותך, או נשוחח על זה באופן פרטי. על הקשר בינינו לבין יד ושם. אנחנו נשוחח על זה, כי... זה די הפתיע אותי, התגובה שלהם, על מה נורא? לא חשוב, אחר כך.
נדבר על זה. זה לא כזה דחוף ומיידי, זה לא יעזור. זה לא דחוף, וזה גם לא דבר שהוא כרוך בכסף או איזה שהם טובות הנאה. פשוט הכרה. בסדר, בוא נראה. אני רוצה לומר משהו. אני נתתי מועד עד מתי אני אנסה לקשר, להביא לבתי ספר. הנושא שאני אמרתי, קצת שיניתי אותו, והנושא שלי הוא יהודים עוזרים ליהודים. פניתי לידית לחינוך שאני פעילה בו ברמת גן, הם מאוד התלהבו, אבל ביקשו לדחות את הפגישה אחרי ראש השנה, ואחרי זה אחרי יום כיפור, ואחרי זה אני נסעתי לחול, וחזרתי לפני שעתיים. אז ב-19 לאוקטובר אולי אני יותר חכמה איך אפשר להכניס את זה. הכוונה שלי שילדים ייקחו דמויות, יספרו בכיתה ח' ובתיכון. זאת אומרת שילדים ילמדו על יהודים שעזרו ליהודים, וזה יהיה פרויקט שלהם. נראה איך, אם זה יזוז או לא. וכמובן גם הבטחתי לקשר עם עמותת יוצאי לובלין, ואת כל זה אני אעשה, שנגמור לשמוח את בואם של שבים, חטובים. טוב, אז זה חלק ממה שאני רוצה להגיד. אנחנו דיברנו גם באספה הכללית, על זה שאנחנו צריכים לחדש את החזון שלנו, או להגדיר אותו, או מחדש, או לדייק אותו. אנחנו צריכים להרחיב את כל הנושא של שיתוף פעולה עם ארגונים אחרים, ועלו כל מיני הצעות ורעיונות לנסות להתחבר לכל מיני ארגונים. בארץ או בחוץ לארץ? קודם כל בארץ. ארגונים פה, כל מיני לנצמן שפטים וכאלה, שישמחו להתחבר אלינו, סטייל ז'אטל, כאשר הם לא חייבים להיות חברים אצלנו, אבל שיתופי פעולה כאלה יכולים רק להגדיל את מוטת הפרסום שלנו, את הידע והיכולת ומי אנחנו ומה אנחנו. אז עכשיו אני ככה זורק לכם, כי זו הפגישה הראשונה אחרי שלא נפגשנו די הרבה זמן, הייתה קודם כל ליישר קו. ולדווח מה הולך לקרות וכן הלאה וכן הלאה בזמן הקרוב והמיידי. אני אכנס את הוועדה לשיתוף פעולה, אני מכנסת בכלל את ועדת החינוך וועדה לשיתוף פעולה וועדה לאמנות, ואנחנו נראה איך אנחנו מתקדמים שם בפרויקטים שלנו. ניסיתי לעשות את זה קודם, רק הענות הייתה מועטה בגלל החופשות והחגים. אבל אני רוצה שתחשבו באמת על הנושא הזה של שיתופי פעולה עם ארגונים. עם איזה ארגונים, אם אתם מכירים ראשי ארגונים, מכירים אנשים מארגונים שאפשר לדבר איתם, על שיתופי פעולה. אתה מדבר על לנצמן שפטים. כן. לא, בסדר. ארגונים יכולים להיות ארגונים מסוגים אחרים. יכולים להיות גם ארגונים מסוגים אחרים, אם יש להם עניין, אז נראה במה מדובר, ואולי ההסכמים איתם יהיו קצת שונים, לא יודע. רוב הארגונים והעמותות הולכים וקטנים כל הזמן. אנחנו העמותה היחידה שלא קטנה, אבל גם לא גדלה. אז יש מקום לשיתופי פעולה, כדי שהציבור יקבל באופן מרוכז ומסודר חומר, והציבור הזה יהיה אלפים ולא מאות. אבל הז'אטל הזה, אני הבנתי שהוא לא התקדם. נסתיים, יש הסכם. חתמנו הסכם, לא יצא מזה כלום. לא יודע מה יצא או לא יצא, לא יודעת. אני לא קיבלתי דיווח שהם מבטלים את זה. הם לא ביטלו את ההסכם, אבל לא יצא מזה כלום. אחרי החג אני ארים טלפון למי שאני מכיר, ואני אשאל אותו מה הסיפור. בכל אופן, זה לא משנה. הז'אטל הזה הייתה דוגמה לאיך אפשר להגיע לשיתוף פעולה. והגדרנו לעצמנו כמה דברים, כך שהדברים יהיו יותר פשוטים לפעמים הבאות. ולא נתחיל לטבור את הראש מחדש, מה כן ומה לא, ולמה ואיך וכן הלאה. אבל הרעיון של לשתף פעולה עם ארגונים הוא הכרחי עבורנו, ואם יש ארגונים גדולים שרוצים לשתף פעולה זה גם בסדר, ואם יש עמותות שרוצות לשתף פעולה זה גם בסדר, ולנצמן שפטים זה גם בסדר. כל מי שיהיה מוכן לשתף איתנו פעולה, אנחנו נשתדל לשתף איתו פעולה. אין סיבה שלא, זה לטובת הכלל. אז א', תיקחו את זה בחשבון ואת ההיכרויות שלכם. ב', אני שוקל מתי לעשות אירוע על החזון של העמותה. אנחנו די עמוסים בנובמבר, וגם בדצמבר. יש במות ויש סדנאות ויש כל מיני כאלה ואחרים. התקופה השקטה היא בדרך כלל בפברואר. קצת רחוק. ינואר, פברואר. רחוק. לא לפני זה שמונה. רק תגיד ג'ק רובינסון וכבר זה יגיע, זה רחוק, עד שאתה תארגן את זה והכל.
רחוק, רחוק, תראי את השנתיים האחרונות, כמה זמן לקח להם לעבור. רחוק. לא, אתה צודק, מבחינת הגיל שלנו. אתה יכול לתכנן לקראת סוף דצמבר. סוף דצמבר. טוב, אנחנו נדבר על... אבל שמוליק, אם אתה עושה ישיבה עם הוועדה, איך אומרים, בקשר ללנצמן שפטים, אני חושבת מהניסיון שלנו שצריך לראות מה ה-added value שאנחנו נותנים להם, אחרת זה המון אנרגיה ובסוף לא יוצא מזה כלום. כי הלנצמן שפטים הגדולים, יש להם פעילויות משלהם ויש להם תקציבים משלהם. אנחנו עכשיו מנסים לעשות שיתוף פעולה עם מרכז אירופה, בקשר לבמה המרכזית שתתחיל בינואר, פברואר, ינואר, כי אנחנו מדברים על גרמניה. ואני שוברת את הראש, מה אנחנו יכולים, הנושא מה של שיתוף ה-added פעולה... value שאנחנו יכולים להציע להם. בסדר, אבל אנחנו מדברים על השיתוף פעולה הזה כבר לא מעט זמן, ובינתיים אנחנו, אז אני אומרת, צריך לחשוב גם מה אנחנו... לא, הכל בסדר, אז נחשוב. מה יוצא להם מאיתנו? בסדר, יש להם מה יוצא, אנחנו רק צריכים להלביש את זה בזווית נכונה. לא משנה. זה שהם מקבלים, תאמיני לי שארגונים שאין להם עמותות מסודרות ומקבלים שירותי הנהלת חשבונות ועוד כל מיני דברים, זה כבר שווה להם לא מעט. אבל לא חשוב, נעזוב את זה. אז אנחנו נראה אם אנחנו יכולים באמת להתארגן לכיוון דצמבר לאיזו ישיבת חזון, שזו ישיבה במקום מסודר, סביב שולחנות, צוותים, ועם הנחיה מסודרת, ובואו נראה איך אנחנו עושים את זה. וגם מי משתתף, מי רוצה להשתתף, בואו נראה. והנושא של הוועדות, חינוך, כדומה, ושת"פ בין ארגונים, גם זה מקבל תפנית, כי אני חושב שללא שיתוף פעולה עם ארגונים אחרים, אנחנו נמשיך להתבוסס במה שאנחנו עשינו עד עכשיו, למרות שמה שטובה העלתה קודם עם הסיפור של בתי ספר באשדוד, שאפשר היה להיכנס ולעשות שם גם לספר את הסיפור וכו', זה איזושהי תפנית שהיא טובה וחיובית. אז את הישיבה הזו אני רוצה לסגור, זאת ישיבת התעדכנות, יישור קו, הכרת הנפשות הפועלות. אני מברך כמובן את רחל הרצוג ואת רני, וחסרה לי מרים משום מה, ואת האירין, על זה שהם הצטרפו אלינו. קיבלתם קצת יותר אינפורמציה ומושג על מה אנחנו ומי אנחנו ומה אנחנו עושים. אני מניח שלישיבה הבאה כבר יהיו יותר דברים מדויקים של מטלות לקחת ולהתערב ולעשות. ואני מאחל לכולנו חג שמח בקרוב, מחר שתהיה שמחה הכי גדולה, שמחר יהיה באמת אמיתי ושבאמת כל ה-20 ישוחררו וכן הלאה, ולא רק ה-20. ושזה ימשיך טוב כל הסיפור הזה. מה זה? ושכל הסיפור הזה ימשיך טוב גם. הלוואי, הלוואי. כל העסקה הזאת. כן, טוב, ברגע שטורקיה וקטר, טורקיה, קטר, מצרים ומעורבות, אז אנחנו רק יכולים להיראות טוב במרכאות, אבל בסדר. בקיצור. מתי הישיבה הבאה, שמוליק? זהו, אז עכשיו אנחנו נפתח יומנים, ונחזור... יום הראשון של החודש הבא. נכון, ננסה לחזור לסדר הרגיל של תכף נראה. זה 2 לנובמבר. תאריך היסטורי. יום טוב, יום טוב. אני בניו יורק. יום בלפור. נכון, לא בלפור, הצהרת בלפור. יום הצהרת בלפור. 2 בנובמבר? 2 בנובמבר. יום פטירתה של רחל אימנו. זה לפי התאריך העברי. יומן המורה. זה לפי התאריך העברי. מה זה 2 בנובמבר? י"א בחשוון. זה יום פטירתה של רחל אימנו. השנה יוצא ב2 בנובמבר. אם לא ידעת בילי, קיבלת עכשיו שיעור. רגע, 2 בנובמבר מה זה? יום ראשון. יום ראשון. הצהרת בלפור, נו. ישיבת ועד מנהל. הצהרת בלפור, זה מה שאמרתי. חשבתי כבר שהגעתי לא זוכרת. חבר'ה, לילה טוב, להתראות. לילה טוב. לילה טוב. חג שמח לכולכם. רגע, יש לי שאלה. למה שאמרת שאתה רוצה לעשות ישיבה בקשר לחזון העמותה. כן.
כיתה מספיקה לנו, אנחנו צריכים יותר. כמה ייכנסו בכיתה סביב שולחנות?30 או לא איש. סביב שולחנות, בצורה הזו שכולם יושבים פרונטלית? כיתה זה 30 איש. לא, אני שואלת, כי אני בזמנו דיברתי עם בית הפלמ"ח, ואנחנו יכולים, אבל זה צריך להיות, אני חושבת, אני לא יודעת אם בבוקר או אחרי הצהריים.